דר רובינסון? לא, נט רובינסון. וואו, היה פה משהו שלא היה פה, לדעתי, נכון? לא היה פה, גם לא באירוע פתיחה, לא במשחק נגד ירושלים, לא בדרבים, כלום. לא היה פה דבר כזה. שמח שסוף סוף זה נראה ככה. עשינו מאמצים למלא את העולם וזה ישתלם לנו. ואני בטוח שבמשחק הבא נצטרך לנסוע לנהריה עם הרבה אוהדים. ננצח גם שם, כי אנחנו במרדף עכשיו. אנחנו 3 ניצחונות מנס ציונה, 1 מאשדוד ואילת. יאללה, let's go get it. מי המצטיין שלך היום? הקהל. נדוש, אבל זה ממש ככה. כאילו, אתה מקבל 35 נקודות ברבע ראשון, לאט לאט חוזר, רצנו 14-0 ברבע שני, וזהו. והקהל השתלט על המשחק. זהו. ומהרגע הזה הייתי בטוח שאנחנו מנצחים. זה שיר הקהל הריבה. שיר שכבר לא שרים, שיר אוסישקין. היום בלילה תשבי אצלי ואספר לך אהבתי, על הפועל שיגעת אותי. אתם את המשחק? משחק נפלא של הפועל תל אביב. שחקן זר חדש, רובינסון, מעולה. רק שימשיך ככה, והפועל תהיה בפלייאוף העליון, והכל יהיה בסדר. מי המצטיין? לימונד. למרות הכל, לימונד הוא השחקן של הפועל. זה היה משחק טוב. כל הכבוד לרובינסון. תמיר בלט היה לדעתי המצטיין של המשחק. אמנם לא מרגישים בו כמו שמרגישים ברובינסון, אבל אין תמיר בלט. יותר דקות, יותר טוב. מה המטרות? קודם כל לא לרדת ליגה בתור התחלה, זה הכי חשוב. דבר שני, לשמור על יציבות בקבוצה, זה באמת עם רובינסון עכשיו שהגיע. נהדר. דירוג הבייגלה מ-1 עד 5 במזנון הפועל. 4 ב-10. טוב, סכם את המשחק. אני חושב שהיה משחק מעולה גם להפועל, לימונד בעיקר. הוא קלע הרבה נקודות גם, המון שלשות גם, ונייט רובינסון הוא שחקן המעולה הקטן, קטנצ'יק. קולע הרבה שלשות ויודע למסור, יודע לזרוק. שחקן מעולה, אני שמח שהבאנו וצריכים להקשיב הרבה יותר לאברהמי. סיכום המשחק, רבע ראשון נוראי, הפחיד אותי לעלה. דיברתי עם כמה שחקנים לפני המשחק, אמרתי יש לי יום הולדת, עשו לי טוב, עשו אותי שמח, הבטיחו לי. רבע ראשון חשבתי שהם לא יעמדו בהבטחה, אבל עובדה שכחו את זה. וזה, שלא נתעייף. יש לנו יום שלישי נהריה, רחוק, נרביץ אותם. בסוף אני רואה משחק שרובינסון מנצח. קהל.